גמדוני ואגוזוני, כתבה ריקי זקן. גמדוני ביער מצא אגוזוני. אגוז קטן מוזהב ביער גמדוני מצא. לקח ומהיער יצא. הבחין גמדוני כי משהו זר ומוזר באגוזוני. מאוד מוזר, האגוז לא נשבר. ומן אגוז כזה קשה לפיצוח. בדרך אחרת חשב, לבטח יצליח. עברו שבועיים, עברו שלושה. גם אדוני ניסה וניסה. לפצח אגוז מוזהב שמצא. דפק בפטיש באמצע האגוז, בצדדים ובפינות. ניסה בכל כוחו לפצח האגוז. ואגוזוני קשה ואקשנוני. יום אחד כשגמדוני כבר התייאש, ליד אגוזוני התיישב. בשקט ליטף את האגוז הקטן, החלק. וגם אדוני את האגוז שאל בקול רם, בלי להתבייש, שאל, מדוע אינך אגוז כה קשה? ובקשתי לפצח אותך אינה מתמלאת. לפתע זז האגוז מעצמו. נסדק. קליפתו המוזהבת נמסה ונעלמה. וביד גמדוני לשבת נותר יהלום יקר. והוא הפך לגמדוני העשיר בכפר.